אז היום נמצאת איתנו באולפן איילה פינקווייס. איילה היא יועצת ארגונית ומאמנת בחירה, עוסקת בייעוץ וליווי בעלי עסקים בארץ ובעולם, עוסקת במיינדסט, אני קורא לזה מיינדסטרית, לצורך העניין, הנה השתכללנו, מפתחת שיטת SSP, עליה אנחנו עוד נדבר, כתבה מדריך ניהול, כאילו אם אני אמשיך, אנחנו נגיע לסוף הפודקאסט, ואת לא תוציא מילה אחת בעצמך, מכיוון שאת הכוכבת, אז בואי ספרי לנו בכמה מילים, איך התחלת את המסע, מי את, ועוד כל מה שיכול להיות מעניין. אז קודם כל, אני חושבת שאחד הדברים ששכחת לספר, זה שאני באה מעולם העסקים, ויש לי ניסיון עסקי בזירה המקומית בישראל, אבל גם בזירה הבינלאומית, לא רק ניסיון עסקי, אלא גם ניסיון אימוני. זכיתי לאמן הרבה מאוד אנשים מרחבי העולם, מאירופה, מארצות הברית, ובאמת אני רואה בזה זכות גדולה. המסע שלי, האמת, התחיל כבר בצבא, בשירות הצבאי. כשאתה מאמן, אתה לא יכול לאמן אם אין לך איזה שהם ערכים שעוסקים בנתינה, באהבת האדם, ואת זה אני רכשתי בבית. אמא שלי ניצולת שואה, סיפורי הגבורה עליה והתעוזה מפה ועד להודעה חדשה, לא שהיא סיפרה, אלא חברים שהעידו עליה. יכולת שלה לקום ממשברים כל כך גדולים ולשרוד בתקופה כל כך קשה, פשוט השתרשו בי. ניצולי שואה זה הולך either or, מה שנקרא, או שהם באמת הרגישו וסחבו על עצמם יגון, שכול וצער כל הזמן, או שהם הפכו להיות פייטרים אמיתיים. זה נראה שאת הפכת להיות מהחלק השני דווקא. כן, אני לקחתי ממי כנראה את החלקים שבהם it ain't over till it's over, זאת אומרת זה לא נגמר עד שזה באמת נגמר, ועד אז אני מנסה את כל האפשרויות, ואני חושבת שזאת השליחות שלי, להביא לאנשים את הרוח הזאת. אל תוותרו, אל תרימו ידיים, יש לכם חלומות, אין תירוצים. אנחנו הולכים ומשיגים את המטרה עד הסוף, עד הרגע שבו באמת קלו כל הקיצים וקלו כל האפשרויות. אני אומרת שאני מנטורית של מיינדסט. אני חושבת שאחד הדברים שאני הכי חשוב לי להביא לאנשים, זה העובדה שהמוח הוא כלי מניפולטיבי, זה אחד האיברים המרתקים ביותר בגוף שלנו, הוא כלי מניפולטיבי מספר 1, הוא עושה בנו שמות, הוא עוזר לנו המון, הוא מנהל את כל הגוף שלנו, הוא מנהל את כל המערכות, אבל הוא גם עושה בנו שמות. וכדי לדעת להתמודד עם זה, אנחנו צריכים להכיר אותו. עשיתי סדנה ליועצים ארגוניים, כי הבנתי שהם חייבים, אי אפשר לעסוק בתחום שלי, בתחום האימון, בתחום הייעוץ הארגוני, בלי להבין את המוח, בלי להבין מה הוא עושה לנו, בלי להבין איזה חסמים הוא יוצר בחיים שלנו, וזאת הבשורה שלי. דיברת על אנשי עסקים בחול ובארץ. כן. יש הבדל בין אנשי עסקים בחול ובארץ? יש הבדל בין לאמן אנשי עסקים בחול ובארץ? יש הבדל קודם כל במיינדסט. ההבדל הוא בין אדם לאדם, זה לא משנה איפה הוא יהיה, אם הוא יהיה בסין או בהודו, דרך אגב יצא לי לאמן הודים וגם באוסטרליה, התמודדתי עם האנגלית האוסטרלית, וכן, יש הבדל, אבל ההבדל הוא קודם כל, כפי שאני אומרת, בין אדם לאדם. וההבדל השני הוא בקונטקסט הארגוני. בארץ אנחנו הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר זורמים, הרבה יותר אומרים מה שאנחנו רוצים, וגם אנחנו רוצים להיות ישר מנהלים. כולם רוצים להיות מנכ"לים ומנהלים. באירופה יש, וגם בארצות הברית יש היררכיה מאוד משמעותית, יש כבוד בעיניי, אני אומרת כבוד למקצוע, שם אתה חייב תעודות והכשרה, ולכן ההיררכיה וההתקדמות בארגונים היא מאוד מובנית ומאוד מסודרת, ואנשים יותר הולכים בתלם. אנחנו הישראלים אוהבים את קיצורי הדרך ואת הקפיצות. כן, אנחנו עושים קומבינות, מה שנקרא. אני לא רוצה להגיד קומבינות, כי אתה יודע, יש לזה איזושהי קונוטציה, אבל אני אומרת, מה שטוב בנו זה באמת שאנחנו אוהבים להיות יזמים, אבל אני חושבת שאנשים צריכים לכבד
את התפקיד שלהם ואת מה שהם עושים, ובאמת תמיד לראות מה הם יכולים לעשות יותר, כי משם מגיע הסיפוק. הישראלים אוהבים לקפוץ מהר מאוד לתפקידי ניהול, שזה נהדר מבחינתי, אבל יש איזשהו צורך גם לכבד את המקום שאתה נמצא בו, ללמוד באמת על מה התפקיד שלך, מה אתה עושה, איך אתה עושה אותו יותר טוב, ורק אז להתקדם הלאה. אם אני יוצא מהפודקאסט הזה ואני אומר, פגשתי את איילה, היא מדהימה, לכו להתאמן אצלה, לכו לעבור אצלה תהליך, כי היא משלבת כלים מכמה וכמה עולמות. אחד, מהעולם העסקי, יש לה ניסיון רב בעולם העסקים הבינלאומי, לא רק בזירה הישראלית, כי היא אישה שמבינה את רוח האדם, כי היא עברה בעצמה משברים, פתחה עסקים, סגרה עסקים ויודעת מה זה לטפס מלמטה עד למעלה, ומשום שאני למדתי את התחום שאני עוסקת בו. אני למדתי ניהול, אני למדתי ייעוץ ארגוני, אני למדתי קואוצ'ינג, והניסיון שלי הוא כל כך רב בשני תחומים שהם קרדינליים, לאימון ולייעוץ ארגוני ועסקי, גם תחום העסקים וגם הקואוצ'ינג. דיברת על זה שהישראלים רוצים לפרוץ קדימה ומהר. כולם רוצים כוכב נולד, ולהיות על הבמה באירוויזיון, ואחר כך להיות נינט וכו'. זאת מטאפורה נפלאה. כשאנחנו מדברים על לפרוץ קדימה, מה עוצר אנשים מלפרוץ קדימה? שאלת $1,000,000. מה שעוצר אנשים, כפי שאמרתי, זה המניפולציה הפנימית שהמוח עושה להם. לא שום דבר אחר. כי אני לא מאמינה שיש אנשים שהם דחיינים, ואני גם לא מאמינה שיש אנשים שלא רוצים להתקדם. בהוויה שלנו, אנחנו חייבים לחוות הצלחה. וכשאנחנו לא מצליחים, בסיטואציה מסוימת, בתפקיד מסוים, אנחנו מתחילים להסיק מסקנות, והמסקנות האלה יוצרות איזשהו מיינדסט, שלמעשה את המיינדסט שלנו אנחנו רוכשים מדי וואן, מהיום שבו נולדנו, ויש האומרים גם מהרחם כבר, הם שומעים אותנו, העוברים שלנו, הילדים רוכשים את המיינדסט הזה, ואת החוויות לאורך כל החיים שלהם. המוח שלנו שולח אותנו לאמונות, והעובדות מראות אחרת לגמרי. איך זה קורה הדבר הזה? איך המוח מתעתע בנו? קודם כל, המוח שלנו הוא כלי מדהים. רב הנסתר על הגלוי לגבי המוח. מה שאנחנו יודעים, אבל זה איזשהו תהליך אבולוציוני שהמוח שלנו עבר. אנשים לא כל כך מבינים שהמוח התפתח בשנים שונות, בחלקים שונים. אז יש לנו את המוח האחורי, או את המוח הפרימיטיבי שלנו, שגם כולל את האמיגדלה, שזה בלוטה שעושה לנו הכי הרבה צרות, ויש לנו את המוח הקדמי, שהוא המוח הלוגי, העונה הפרונטלית. הוא קמצן באנרגיה, כי הוא צריך לשלוט בכל הגוף שלנו, ואז מה שקורה, הוא לא אוהב שאנחנו עושים לו שינויים, אוקיי? בכל פעם שיש שינוי בחיים שלנו, המוח עוצר אותנו ואומר לנו, תעצור, לא, זה לא מתאים. אז הם נבלים, הם לא יודעים מה קורה להם, יש להם חששות, יש להם חרדות משינויים, ממצבים חדשים, ואז הם לא מסוגלים לנהל את המהלך הזה. מה שחשוב להבין, זו תופעה טבעית, כל שינוי ייתקל בהתנגדות. המוח שלנו הוא עצלן, בגדול, הוא לא רוצה להתאמץ, ולכן הוא מעדיף לקבע מצב, זה נכון לגבי מהחלפת בנק או חברה סלולרית. עד רילוקיישן, עד נישואים אפילו, בחירת, אני מכירה כל כך הרבה רווקים, שלא בוחרים את בן הזוג, תמיד הם ימצאו איזושהי תקלה או איזשהו נושא, לדחות אותם רק כדי לא לעשות את המהלך הזה, כדי להתחתן. אנחנו פוחדים יותר מהצלחה או מכישלון? זה תלוי. אני חושבת שאין חוקים בדברים האלה. זה תלוי מי האיש, מה המיינדסט שלו, ודרך אגב, מיינדסט זה לא מילה אחת שאפשר להשתמש בה, צריך להבין איזה סוג מיינדסט מפעיל אותך, ואולי כדאי שנעשה איזשהו סדר בדברים. המוח
קודם כל זה החומרה, בואו ניקח מטאפורה של מחשב. אז המוח זה המחשב, זה החומרה, זה המסך, זה כל מה שמתלווה אליו. המיינד זה מערכת ההפעלה, הווינדוס וכן הלאה. והמיינדסט זה בעצם כל ההתנהלויות של המחשב, כל מה שאנחנו רואים, כל האפליקציות, כל מה שנוצר באמצעות מערכת ההפעלה. עכשיו, יש כמה סוגי מיינדסט. אנשים חושבים שמיינדסט זה מושג אחד, שכולל את אמונות היסוד שלנו, את המחשבות שלנו, ודעתנו לגבי העולם, האם העולם הוא מקום טוב, האם העולם הוא מקום שלילי, כל אמונות היסוד שלנו, והאמונות שלנו לגבי החיים ובכלל. אבל אנחנו רואים שיש שני סוגי מיינדסט עיקריים. אחד, זה מיינדסט של קיבעון, אוקיי? פיקסט מיינדסט, והשני זה מיינדסט של צמיחה. אפשר לחלק את האנשים לפי סוגי המיינדסט שלהם, ואתה רואה את זה בצורה כל כך ברורה בהתנהגויות שלהם, בביטוי שלהם. אז מן הסתם, מה אתה חושב, לאן יגיעו האנשים עם מיינדסט של קיבעון, עם פיקסט מיינדסט? לאן הם יגיעו? לאותו מקום. הם יגיעו, אני לא יודעת אם זה לאותו מקום, אבל הם יגיעו בחיים שלהם לתוצאות הרבה יותר נמוכות מאנשים שיש להם מיינדסט של צמיחה, מן הסתם. ההתייחסות שלהם לכל אירוע תהיה שונה לחלוטין. אירועים מסוימים יעצרו אנשים עם מיינדסט של קיבעון, ואותם אירועים בדיוק יהוו איזשהו מנוף לצמיחה, להתנסות חוזרת אצל אנשים עם מיינדסט של צמיחה. אנחנו נולדים עם סוג של מיינדסט? זה בר שליטה? זה בר פיתוח? זה נלמד? זה נרכש? אנחנו לא נולדים עם שום מיינדסט, אנחנו אוספים את המיינדסט או בונים את המיינדסט הזה לאורך החיים שלנו. אנחנו למעשה רוכשים אותו מהיותנו עובר ועד לגיל די מבוגר, אומרים עד 30 בדרך כלל המיינדסט מתקבע. זה נוצר כתוצאה מחוויות שלנו, זה נוצר כתוצאה מאירועים שחווינו, זה נוצר כתוצאה מכל מה שקרה לנו מהיום שבו נולדנו ועד לגיל 30, והבשורה הטובה ביותר שאני יכולה לבשר לך היום זה בעצם שאפשר לשנות את המיינדסט, ופה נכנס האמון. התהליך של האמון הוא כל כך משמעותי למי שמוכן להתאמן ולמי שמוכן להשקיע בו. כשיש מיינדסט של קיבעון, פיקסט מיינדסט, האימון הופך להיות כלי מכריע לצמיחה. אדם לא יכול לצמוח אם יש לו פיקסט מיינדסט בלי תהליך אימוני. עכשיו, כמובן, אתה תשאל אותי אם אנשים שאין להם מיינדסט של קיבעון ויש להם מיינדסט של צמיחה צריכים מאמן. כן, הם זקוקים למאמן משום שזה כמו מישהו נוסף שמסתכל עלינו או שעוזר לנו, פשוט מסובב אותנו. אנחנו רואים באופן טבעי, אנחנו יכולים לראות רק זווית אחת של דברים. המאמן בא ומסובב אותנו כל פעם ומראה לנו זווית אחרת, שממנה נוכל להרחיב את יכולת הצפייה שלנו על החיים, ולקבל תובנות נוספות ולראות אפשרויות והזדמנויות חדשות שנמצאות ואנחנו מפספסים אותן. אם אנחנו רוצים להצליח בהגדרה, אני מכיר מעט מאוד אנשים שאומרים, אני בהגדרה לא רוצה להצליח. זה בעיניי דומה למישהי ששואלים אותה, עם מי את רוצה להתחתן, איזה בחור את רוצה, אז היא אומרת, אני רוצה בחורה. הם כולם רוצות בחור טוב. יש אנשים, זה לא רק זה, אני אתן לך דוגמה יותר קונקרטית, יש אנשים שאומרים, אני לא צריך כסף, אני לא רוצה כסף. אז אני לא מכירה אנשים שלא רוצים כסף, אבל אני מכירה אנשים שמצהירים שהם לא רוצים כסף, כי הם לא מאמינים אחד, או שהם לא מאמינים שהם ראויים לחיות חיים נוחים, להיות עשירים, או שהם לא מאמינים ביכולות שלהם. ושוב, זה עניין של מיינדסט. המיינדסט בעצם הוא, הם הכל, מיינדסט is the key to everything, אני אומרת. המיינדסט הוא
המפתח לכל דבר בחיים, לקשרים החברתיים שלנו, לקריירה שלנו, לעסק שלנו, לכל ההישגים שלנו, לאיך בעצם כל אחד שיסתכל על החיים שלו יוכל לראות את מפת המיינדסט, כי המיינדסט הוא המפתח לכל המציאות שלנו. היית אומרת שהמיינדסט מקביל או משנה לנו את התמחיר שאנחנו מוכנים לשלם עבור השגה של מטרה מסוימת? כלומר, אני מוכן לשלם בכזה וכזה וכזה, אני לא מוכן לשלם בחיי המשפחה כדי להיות מנכ"ל. יש בזה קשר למיינדסט? תראה, כשאנשים אומרים שהם מוכנים לשלם או לוותר על מחירים מסוימים, קודם כל הם עושים את זה מתוך חשיבה לוגית, שזה כבר מצב יותר טוב, זאת אומרת, הם שוקלים מה שווה להם ומה נכון להם לוותר, כי אנחנו לא יכולים ליהנות מכל העולמות בחיים שלנו, כל פעולה וכל צעד שאנחנו עושים, יש לו מחיר, וזה בסדר להחליט שאני לא מוכן לעשות אלו דברים, כדי לא להפסיד במקומות אחרים או במעגלים אחרים בחיים שלנו, כן? הרבה פעמים מעגלי הקריירה ומעגלי ההורות ומעגלי הזוגיות, זה בסדר להבין שהם מתממשקים ויש מחיר לכל דבר. אבל לעתים אנחנו שומעים משפטים כאלה, אני לא מוכן לעשות את זה כי זה וזה, כתירוץ. בגלל הפחד. אז צריך באמת לבדוק מהן אמונות היסוד, מה המיינדסט של אותו אדם, ולראות האם הוא משתמש בוויתור שהוא עושה בחיים שלו, כדי באמת להרוויח בעולמות אחרים, או שהוא עושה את זה מתוך חשש, מתוך פחד. אני אתן לך דוגמה. ליוויתי מנכ"ל של מותג לבגדי ילדים, מותג מאוד מצליח, המנכ"ל הזה הוא גם היה חלק מהבעלים של הרשת, והוא קיבל הזמנות לייצא את בגדי התינוקות שהוא מייצר לחול, והוא לא הסכים. היה לו פה כמה וכמה חנויות, הוא בא אליי לתהליך אימוני וייעוץ ארגוני, והוא סיפר לי על ההזדמנויות האלה שפנו אליו מחול, פנו אליו מאירופה, לפתוח חנויות בזכיינות, ואני תמיד חושבת איך אדם יכול לצמוח ולהתפתח, וכמובן שאני חושבת שאם מצליחים בארץ, אז גם אפשר ברוב המקרים להצליח גם בחול, ואני בעד צמיחה וגדילה, גם עסקית וגם ארגונית וגם אישית, אני רואה בכל צמיחה עסקית גם צמיחה אישית של כל אדם. לא הבנתי למה הוא מסרב, וכשעבדנו על אמונות היסוד שלו, הסתבר לנו שאותו מנכ"ל, תמיד אמרו לו שלא יצא ממנו שום דבר, והוא הוכיח את ההפך. אבל זה לא היה מספיק כדי לשבור את אמונת היסוד, שהוא לא בעל ערך מספיק, כדי לצמוח מעבר ולגבולות הארץ, ובאמת לקדם את העסקים שלו בעולם, שהוא לא מסוגל להתמודד עם אתגרים כל כך גדולים, והוא נשאר בישראל, במקום המוכר והבטוח שלו. וזה בדיוק עוד דוגמה אחת לאיך המוח שלנו קודם כל, ואיך המיינדסט שלנו מפעילים אותנו ויוצרים מציאות מסוימת, או שהם יכולים ליצור מציאות אחרת. אז כמובן כשעבדנו על הנושא הזה, גילינו עוד דבר. הוא לא ידע טוב אנגלית. והאנגלית הייתה אחד המחסומים העיקריים שלו. הוא פחד שהוא לא יסתדר עם זכיינים באירופה או בארצות הברית. וכמובן מצא את כל התירוצים שבעולם, כדי להישאר רשת אומנם רווחית בארץ, אבל לא לפרוץ לעולם. בתהליך עבודה אנחנו שינינו את החשיבה שלנו, אנחנו עבדנו גם על המיינדסט שלו, גם על האפשרויות, גם קודם כל יצרנו מודעות לזה שהוא מתרץ תירוצים כדי לא לצמוח מעבר למה שהוא מכיר ויודע, ולעובדה הזאת שבעצם המוח שלנו פשוט לא מאפשר לנו לצמוח כשאנחנו רוצים לזוז מאזורי הנוחות. אז איך באמת מייצרים דבר כזה של שינוי אצל מישהו שבפנים לא באמת רוצה שינוי? איך מגשרים על הפער בין הפוטנציאל
לדבר שקורה באמת. אם אני צריך להכניס את כל זה לאיזשהו משהו, לאיזשהו ספיץ' של 3 דקות, של 2 דקות. מה התהליך בעצם שעובר מאותו רגע של מי שלא מאמין בעצמו, ועד היום שהוא קם ואומר, וואלה, או כמו אמר אובמה, yes we can. קודם כל אני רוצה לומר לך שאני לא מאמינה שאין אדם שלא רוצה להתפתח ולגדול. אני לא מאמינה בזה. אני חושבת שאנשים חוששים לצמוח, או לא מאמינים בעצמם, ביכולות שלהם. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין, שהדבר הראשון שצריך לעבוד עליו, זה מודעות. ולפני המודעות בכלל אנחנו מתארים את הסיטואציה. זאת אומרת, אני מתחילה תהליך של אימון, מגיע מתאמן, הוא מספר לי מה הבעיה, מה האתגר שלו, הוא קורא לזה בעיה, אני קוראת לזה אתגר, ומשם אנחנו מתחילים לפעול. איך אנחנו מתחילים לפעול? שואלים אותו מה הוא היה רוצה שיקרה באמת, אלמלא האילוצים, כי האילוצים תמיד קיימים שם על השולחן, אני לא אומרת שזה אילוץ, אני חושבת שזה סוג של תירוץ שאנחנו מתרצים לעצמנו כדי לא לעשות את המהלך הבא, או כדי לא לנקוט בעמדה מסוימת, ואז אנחנו אומרים, עזוב את האילוצים, תגיד לי, אלמלא האילוצים האלה, לאן היית רוצה להגיע, ואז הוא מתחיל לתאר את החלום שלו. אנחנו מתמקדים בעבודת החזון, ואחרי שאנחנו בעצם עובדים על החזון ועל החלום שלו, מה שקורה בגוף בעצם תוך כדי הגדרת החזון, הדופמין מופרש. ודופמין קוראים לו סם האושר, או הורמון האושר. האנשים, אתה רואה פתאום איך הם חיים את החלום שלהם, איזו התלהבות, איך הגוף נמתח, איך הוא באמת מצייר בצבעים, בדמיונו את העתיד הוורוד שלו. ומיד לאחר מכן אנחנו שואלים, למה זה לא יקרה? מה מונע? ואז אתה שומע רשימה של אילוצים וסיפורים, למה אי אפשר להשיג את זה. אגב, גם אנשים אומרים, אין לי כסף, ואני מוכיחה להם שיש כסף, יש שפע של כסף, צריך לדעת איפה למצוא אותו. ואנחנו לומדים איפה למצוא אותו ואיך אפשר להשיג כסף, כי כסף קיים. כשאנחנו פורטים את האילוצים האלה אחד לאחד, אנחנו בודקים מה בשליטתנו ומה לא בשליטתנו, כי מה שלא בשליטתנו, אין לנו מה לעשות עם זה. אבל מה שבשליטתנו, אנחנו מתחילים לבנות תוכנית פעולה, ומשם, מתוך העשייה, שוב, מה עושה המוח? מפריש שוב ושוב דופמין, ואנשים, כשאני מלווה אותם, אתה רואה פתאום איך הדברים נפתחים, איך ההזדמנויות מגיעות. דופמין הוא גם יכול להיות סם התמכרות, צריך מאוד להיזהר מזה. אבל אני מתייחס לדופמין כסם האושר בהקשר של הצלחה, בהקשר של התמכרויות להצלחה, ואני מברכת כל מי שבאמת עושה ורוצה להצליח ורוצה לעשות עוד ועוד.